אז שלום, נעים מאוד, שמי טל קריטי, בעלי פה לידי, ניר קריטי, ואנחנו שמחים שיש לנו את ההזדמנות להמליץ על אלי כקבלן שעשה איתנו את הפרויקט המדהים הזה, וזה כבר הפרויקט השני שלנו יחד. אני חושבת שמה שמייחד את אלי באמת, זה תשומת הלב לפרטים הקטנים האלה. הידע, הניסיון שלו, הוא מבין כמעט בהכל. אז מבחינתי כלקוחה, הייתה לי כתובת אחת, שנתנה לי מענה, חיברה בין כל הדברים יחד, עשינו מה שצריך. רק אני אוסיף שאלי הוא ראש החבורה, אבל יחד עם זאת יש איתו חבורה נפלאה שעובדת מקצועית, מאוד קשובה, מאוד איכותית, יודעים לתת מענה ופתרון לכל דבר. הכל גם נעשה בצורה מאוד מאוד רגועה ושקטה ונעימה, כי החוויית הבנייה, אנחנו בנינו עם אלי גם בית מעבר למשרד שעשינו, עשינו איתו כמה וכמה נכסים, ומעבר לעניין הזה שאף אחד לא אוהב להיכנס לתוך חוויה של בנייה, מבחינת אלי הוא מביא אותך את החוויה בצורה הרבה יותר טובה מכל אחד אחר, ואתה פשוט יוצא עם חוויה חיובית ואתה כבר חושב על הפרויקט הבא, שזה משהו שהוא לא מובן מאליו. והצוות שאיתו זה צוות שמגיע והוא עובד נקי, וזה לא שמגיעים לך לאיזשהו מקום ואחר כך אתה רואה חורבה, להפך. קודם כל מגיעים למקום, קודם כל מנקים את המקום, קודם כל יודעים לסדר כל דבר במקום שלו, ממשיכים הלאה וגורמים לך להרגיש בבית מההתחלה ועד הסוף. אז רוב מילים חמות יש לי להגיד על אלי, והעובדה שעשינו איתו כמה וכמה פרויקטים אחד אחר השני, זה מלמד גם שהרצון שלו לעזור הוא רב, ואנחנו מאוד מאוד מסופקים בספרי רצון מההתנהלות שלו. אז שפו, עלה והצלח. אז אני אוסיף ואציין שמעבר לכל המחמאות שאנחנו גם עומדים מאחורי כל מילה, אלי תמיד ידע לעמוד בזמנים, להגדיר את הזמנים מראש, ליצור את התאום בין כולם. יש לו צוות לפרקים במהלך חיי פרויקט, נדרש לתת קצת יותר פוש בזמנים מסוימים, ותמיד הוא ידע לתת את התגבור הזה כשזה נדרש. ואני חושבת שמכלול הדברים יחד באמת מוביל לתוצאה הכי טובה שיש. בהחלט.